מחזור ל"ו מציג שירים בחיים האמיתיים. אחי, בוא לבור, כולם. נשתים ביחד. לא, אני. זה ללכת למקום אחר. לאן תלך? לשם. מה עושים שם? וואלה, אתה יודע. יש ערימה של חבר'ה על הדשא. לא יכולתי לעשות עם זה כלום. אבל עכשיו הכל בסדר. נו, מתי מגיע? שלום, סיימתי לבדוק את המבחנים. בבקשה. עד מתי? נמשיך להיכשל. אני לא יודעת כלום. אני אפר. אני לא מוותר. מה נעשה, מה נעשה? עבור את הבגרות הזה, נעל הבוק. אני אעזור לך. אל תדאגו. וואי. מי הפליץ? זה אני. סתם לא, זאתי. אהלן דני. מה המצב איתך? וואי, הכל טוב, מה איתך? הכל 100%. ותגיד, מה אתה עושה שם מהבר? וואי, אתה לא מאמין. קראו לי לפתע, פתאום לצבא. שכחתי לחתום דחש. איזה יום שמח לי היום. קבלתי לשנת שירות. וואו, איזה יופי. ממש מזל טוב. כל הכבוד. איזה יום היום. יום שישי. מה את עושה? נראה לי אני אלך ל... במסיבה. בערב בפרה. אז מה קרה לך? יש לי בית ריק. אז תספור את החבר'ה. כי נראה לי ש... אין פה מקום. להכניס את כולם. טוב לראות אתכם, אנחנו... אנחנו הולכים עכשיו לסיים את הבגרות בחינוך גופני, אנחנו הולכים לרוץ 10 קילומטר. יש? יש. יאללה. יאללה חבר'ה, ברמק, בואו. יאללה. יאללה, יאללה. אני עוד שנייה מת. כן, אחי, אני לא מבין איך. יש בי עוד כוח עכשיו. אני גמור. באמת ש... עדיף לרוץ לאש. במקום לסיים את הבגרות הזאת. אני לא הומו, אני אוהב בנות.